אני יכול ללכת כל החיים שלי עם הרגשה שאני בסדר. מי שחושב שהוא בסדר הוא הכי לא בסדר. בואו נתחיל עם זה. אין יותר שבור מלב שלם, ואין יותר שלם מלב שבור. לב שבור זה לא ייאוש חלילה. לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. פשוט דבר לב שבור, אני אוהב את השם, אני רוצה את השם, ונשבי נשבר בקרבי, אני כואב על מה שאני רחוק ממנו, אני רוצה להתקרב אליו. זה לא ייאוש חלילה. ייאוש זה דבר אחר לגמרי ודבר אסור, אבל לב נשבר זה דבר גדול. חודש אלול, רבותיי, תצא, תצא, תצא מהרגלים שלך. תתחיל להבין שהעולם הזה לא הפקרות, יש כאן בעל הבית, יש בורא, יש נברא, יש מחייב ויש מי שיקיים. הוא גוזר ואתה מקיים. אתה צריך לדעת שיש לך תפקיד בעולם הזה, לא באת לפה לאכול ולשתות ולישון ולמות בסוף. זה לא תכלית. זו לא תכלית. כל מי שיגיד לך שזו תכלית, צריך לקחת אותו לשפוז. אדם צריך להבין שיש תכלית, והתכלית שלך באת לסגל מצוות ומעשים טובים. איזה מצוות? לא מצוות אנשים מלומדה. זה לא כוונת הבורא. שהם חושבים שיכולים לעשות בעולם הזה מה שהם רוצים. נכון, הם יכולים. יש לך בחירה. אבל בחירה, אמרתי לכם פעם, מה זה בחירה? בחירה. בסופו של דבר, הבחיר הזה יהיה בחיר גדול מאוד מאוד. אתה תפקה על זה. אני אעשה מה שאני רוצה, אני זה, לא אכפת לי מה התורה אומרת, מה... בסדר, אח שלי, הכל בסדר. אתה יכול גם ללכת ברחוב ולגנוב, אתה יכול ללכת לעשות עבירות, תתפוס אותך השוטר, יגרס בחסד שעיניך, יכול לשיב אותך כל החיים בכלא. וגם איך החיים בתוך הכלא. אתה יכול לבחור. אף אחד לא אומר לך שלא. כל ערבי ממוצע יכול להחליט להיות מחבל ברגע הזה. ויכול להחליט לחיות חיים רגילים, מה שנקרא חיים סטנדרטיים, כמו כולם. כל בן אדם יכול להחליט להיות מחבל, גם הוא בעצמו, מחבל בעצמו, הוא מחבל בעולם הבא שלו, מחבל בסירה של כולם. כי כשאתה עושה עבירה, אתה חוטא אחד יאבד טובה הרבה. זה כמו אחד שקדח חור בספינה, כמו שאומר רבי שמעון בר יוחאי, הוא אומר, אני עושה את זה מתחת הכיסא שלי, אתה מטביע את כולם.